היי כולם, איזה כיף שבאתם לצפות בסרטון שלי. היום אני מצלמת לכם סרטון שאני כבר מלא זמן רוצה לצלם. סרטון של back to basic, back to the שורשים, סרטון של באמא שלך מאיפה מתחילים. כשהייתי יותר צעירה וצפיתי בסרטונים ביוטיוב שבהם היה אייליינר לבנוני בצלליות עם גליטרים ונצנצים וכל הדברים האלה, הסתכלתי עליהם בתדהמה ואמרתי, כן, אבל מאיפה מתחילים? כאילו, מה השלב הראשון? כי עכשיו תמיד מדלגים על זה בהדרכות איפור, נכון? תמיד מסיקים שאנחנו כבר יודעים הכל, וישר רוצים להגיע לעניין ולחלקים היותר מגניבים שבעניין. אבל אני חושבת שצריך שיהיה לי לפחות בתור בחורה שאוהבת את זה ומתאפרת בעצמה אבל עדיין לא יודעת לעשות את כל הדברים הכי גדולים, שיהיה אצלי בערוץ סרטון של איך, סטופ עולם איך. אז היום אני הולכת להראות לכם את שיטת מרים, את כל הטיפים והטריקים שלי לאיפור באמת מהיר, זריז, קל ועדיין שנראה ממש ממש יפה. הסרטון הזה יוצא לפועל בזכות חברת קליניק, איתה אני עושה שיתוף פעולה במהלך הסרטון הזה. אני הולכת להדגים לכם בעצם עם מוצרים של קליניק ועם ג'ונתן אדלר, שהשיקו ביחד לא להפיל כלום מרים, לא להפיל, לא לשבור. שהשיקו ביחד קולקציה מוגבלת וסופר דופר מהממת שאתם הולכים לראות במהלך הסרטון, והיו מספיק נדיבים ומקסימים כדי לתת לי לעשות לכם הגרלת אינסטגרם מהממת על המוצרים המהממים האלה. אז אם אתם רוצים להשתתף בהגרלה, פשוט תישארו עד סוף הסרטון, ואם אין לכם סבלנות, אוקיי, אז תלכו לאינסטגרם שלי ישר. ג'ונתן אדלר הוא בעצם מעצב פנים, והוא עשה שיתוף פעולה עם קליניק והשיק מוצרים באריזות ועיצובים פשוט כאילו באמת הכי יפים בעולם. לא נתקלתי בכאלה עיצובים יפים של מוצר. ועם זאת, יש בעיצובים האלה משהו מאוד קליניקי, כאילו לא קליניקה, קליניקי, כאילו אוקיי. משהו שמאוד משדר קליניק, עדיין רואים שאני מסתכלת על המוצרים האלה שמדובר במוצרים של חברת קליניק, אבל מצד שני מדובר באריזות ובעיצובים כל כך יוקרתיים, כל כך מקצועיים, שאוף דה רקורד קליניק, המלצה של מרים, תנו לג'ונתן אדלר פשוט לעצב לכם את כל הקולקציה באופן קבוע, כי זה פשוט אימאלה, זה פשוט מהמם. אז אם בא לכם לראות את שיטת מרים בפעולה, בשפתונים, בסמקים ובצלליות, בדרכים הכי קלות והכי פשוטות שיש ממוצרים מהממים של קליניק וג'ונתן אדלר, וגם להשתתף בהגרלה בסוף, פשוט תמשיכו לצפות. כדי לעשות את העיניים, אם אני רואה צורך להתקרב אליכם, תקנו אותי אם אני טועה, לא הייתי קרובה אליכם ככה הרבה מאוד זמן. שיטת מרים בצלליות אומרת דבר מאוד מאוד פשוט, לא צריך יותר משלושה גוונים או שלוש צלליות כדי ליצור לוק איפור עיניים מרשים, מהמם, ונראה כאילו עבדנו עליו 800 שנה ובעצם עבדנו עליו רק 5 דקות. לפי שיטת מרים, שאם לא הבנתם זו השיטה שלי שאני המצאתי לעצמי כדי שיהיה לי יותר קל להתאפר ביום יום, אבל כמובן שיכול להיות שיש עוד אנשים שהמציאו אותה במקביל, מבחינתי זה טריקים שאני פיתחתי לעצמי כדי שיהיה לי יותר קל. אני הולכת להתחיל עם גוון 0.2 קרים פופ על כל גלגל העין בשביל לקבל שכבה אחידה וקורנת לכל האזור הזה, ומברשת השטושים של קליניק ואפילו איזשהו ברונזר או סתם צללית מעבר, אני לוקחת מעט מהצבע, שמה בשיא החיצוני של העין מעט ומתחילה לטשטש את שקע העין. כשאני אומרת לטשטש את שקע העין, כי זה לא תמיד מובן, זה פשוט לקחת את איפה שנגמר העפעף שלנו ומתחיל שקע, כאילו יש את החלק הזה שקע ואז את החלק הזה. אני מקווה שהבנתם את השיעור שלי באנטומיה של העין, ואני פשוט מטשטשת בקו הזה. אני נזהרת לא להיכנס יותר מדי לבפנים. שימו לב, לפי שיטת מרים ככה כבר אפשר לסיים לוק איפור לעיניים. זה כבר נותן לנו איזשהו מראה יותר מואר, יש לנו את המראה היותר איזה מילה אני אגיד, לא רוצה להגיד סקסי ולא רוצה להגיד חושני, המראה יותר פיין, המראה יותר יפה כשיש לנו איזושהי הדגשה בשקע העין, והמראה יותר קורן עם הנצנצית והברקה בזכות גוון 0.2 קרים פופ של קליניק וג'ונתן אדלר. כבר המראה הזה מבחינתי סופר טבעי וסופר עדין, ואני מבחינתי יכולה לצאת ככה מהבית, וזה מראה מאופר ואומנם עדין, אבל רואים אותו. אם אני רוצה לקחת את זה לאקסטרים וטיפ טיפה יותר לשדרג את הלוק ולהפוך אותו למשהו שהוא יותר ערב, למשהו שהוא יותר דומיננטי, אני אקח גוון שהוא יותר דומיננטי כמו הסגול הזה שנקרא 10 Grape Pop, ואז אני הולכת יותר להדגיש את כל העניין הזה. אני הולכת לקחת את הגוון הבאמת באמת מהמם הזה, גם סגול, גם שימרי, גם העיצוב שלו, אימא! אני ממש ממש אוהבת את האריזות. לפי שיטת מרים, מה שקורה בשיא החיצוני של העין יכול להישאר בשיא החיצוני של העין, סתם לא. מה שקורה בשיא החיצוני של העין הרבה יותר קל לתקן. אז מה שאני הולכת לעשות זה להתחיל להניח את הצללית הזאת בתפיחות יותר בצד החיצוני של העין ולטשטש כלפי האמצע. למה אני לא יודעת לקרוץ בעין שמאל? לאט לאט אני מתקרבת יותר ויותר לשיא הפנימי של העין, רק עם ממש מעט החומר שנשאר לי על המברשת אני מתקרבת פנימה בממש 2-3 טפיחות וזהו. היה לי פולאוט ממש קטן כאן בצד, אז עוד שיטת מרים על הדרך, לקחת מברשת נקייה ופשוט לעשות וויפ
אני חוזרת עם מברשת הדשדושים ועוד קצת חומר על שקע העין. עכשיו אני לוקחת קצת יותר חומר כי הגוון הוא הרבה יותר כאב וכי אני רוצה לעשות את זה קצת יותר דומיננטי. ואני עושה את אותה פעולה של ממש לטפוח כמה טפיחות בשיא החיצוני של העין כדי להיפטר מהחומר ולהתחיל לטשטש. ועכשיו אחרי שמבחינתי הצלליות יושבות, השקע מטושטש, הכל נראה בסדר חוץ מכל מה שלא נראה בסדר, אני הולכת להפעיל עוד פעם את שיטת מרים, לקחת איזושהי מברשת או קונסילר או מייקאפ ובעצם לעבור על כל הקטעים הרבה יותר מדי שיצאתי מהקווים שלהם. אני לוקחת מברשת מייקאפ אבל בלי מייקאפ, זאת אומרת יש כאן איזה מייקאפ שמרחתי בבוקר בשאריות שלו, רק בשביל לטשטש את כל מה שיצאתי מהקווים. למשל כאן בפנים של העין לא אמור להיות שקע כל כך דומיננטי, אז את זה אני ממש מנסה לטשטש. ואני לוקחת את זה אחורה שהשקע והטשטוש שלו לא יגיע גבוה מדי, ואני מנקה גם מתחת לעין אם היה פול אאוט או אם איכשהו הגעתי עם המברשת טשטושים יותר מדי נמוך. And voila! אתם כבר יכולים לראות איך העין הזאת נראית לעומת העין הזאת, או שאתם לא יכולים כי הפוני שלי מסתיר, אבל כן, כאן יצאתי מהקווים, כאן זה ממש אחרי שנייה של טשטוש באמצעות שיטת מרים. בעיקרון אם הייתי צריכה להגדיר את שיטת מרים, הייתי אומרת שזה פשוט לעשות, פשוט לנסות משהו, ואם לא הולך אז מתקנים, ואפשר לתקן ממש ממש בקלות. אז שלוש צלליות, או יותר נכון שתי צלליות וברונזר, נראים ככה על העיניים שלי. מבחינתי זה לוק הכי קליל, הכי פשוט שאפשר לעשות. כמובן שאפשר להוסיף איילנר ומסקרה, שאני כבר עם מסקרה במקרה הכי נוטי מראש. אבל זה לוק שהוא הכי פשוט בעולם, זה לשים צבע אחד, לטשטש, לשים עוד צבע, לטשטש, סלמת. בואו נתרחק טיפונת, עכשיו אנחנו עוברים לסומק. אז ג'ונתן אדלר, המעצב שחבר לקליניק, הוציא בעצם כמה סמקים. יש כאן את גוון 02 פיץ' פופ ואת גוון 04 פלאם פופ, שאני ממש מתקשה לבחור את מי להניח על תפוחי הלחיים שלי כרגע. אני חושבת שאני אלך יותר על הפיץ' כרגע. ושיטת מרים בכל הנוגע בעצם לסומק היא מאוד מאוד ברורה. יש הרבה בנות שעושות ואז מניחות את הסומק, וזה ממש לא נכון, כי אם אנחנו עושות ואז מניחות את הסומק, הוא כולו יורד הרבה יותר למטה, וסומק אמור להיות יותר למעלה כדי באמת להדגיש כשאנחנו מכריחים את תפוחי הלחיים. בנוסף יש הרבה בנות ששמות סומק כאן ואנחנו לא מסמיקים מכאן. פעם אחרונה שאני הסמקתי מפה, אז כדי לשים סומק איפה שאנחנו מסמיקים, מה שאני הולכת לעשות זה לקחת עם מברשת של קליניק את הגוון הזה, קום לעשות או דאק פייס או וואטאבר, פשוט לחייך. בזמן החיוך אני מבינה שתפוח הלחיים שלי מגיע ממש גבוה לכאן, ואני פשוט מניחה עליו את מרכז הצבע, ואז אני מטשטשת כלפי החוצה, אבל אני לא הולכת לשים פה את הצבע המרכזי, אלא פה פשוט לטשטש את זה תוך כדי חיוך. וכמו שניתן להבחין, הפופים של קליניק ושל ג'ונתן אדלר הם מאוד מאוד פיגמנטים, אז מה עושים? מורידים את כל האיפור? ברור שלא. מה שאנחנו עושים זה שוב לוקחים מברשת מייקאפ שכפי שהבחנתם מן הסתם היא חברה הכי טובה של שיטת מרים, ואני פשוט עוברת במקומות המוגזמים, ומבחינתי זה נראה מספיק טוב כרגע. עוד משהו חשוב בכל הנוגע לשיטת מרים וסומק, זה משהו שלימדתי אתכם ממש לא מזמן בסרטונים האחרונים שלי. מה שאני אוהבת לעשות כדי לתת לעור שלי מראה קצת יותר שרוף כזה ובריא בקיץ, זה לקחת טיפ טיפונת עם מה שנשאר על המברשת ולשים טיפה על האף, ממש בליטופים, לא לקחת עכשיו עוד צבע, כדי בעצם להגביר את המראה השרוף והבריא. וואי, אני חייבת להגיד שהגוון הזה, ה-02, פשוט מהמם בטירוף. רק עכשיו קלטתי שהמברשת שקופה. אנחנו עוברים לאודם, אני ממש ממש אוהבת את הקטע של הקריסטל, הייתי אומרת, של הצבע בקצה של האודם. הייתי יותר אוהבת אם הצבע הזה היה באמת הצבע שבפנים, כי נגיד בתוך התכלת יש את הגוון הסגלגל היפהפה הזה, אבל הוא בשום פנים ואופן לא תכלת. זה גוון שנקרא 27 סנטוריני פופ. וואי, איך בא לי לטוס לסנטוריני. אני הולכת להשתמש בגוון יותר ניודי, שמה שכן, המדבקה מאחורה כן מעידה על הגוון. אני מקווה שאתם יכולים לראות, הגוון הזה שיותר חום הוא באמת יותר ניודי, והגוון הזה הוא באמת יותר הגוון הזה. מה שאני הולכת ללמד אתכם עכשיו זה לא איך לשים אודם, כי אני מאמינה שכולם יודעים איך לשים אודם, זה פשוט לסרטט את זה על השפתיים שלנו. אני פחות מתחברת ללהגדיל ולהקטין, ואני הולכת להראות לכם את שיטת מרים שאחרי האודם. אני פשוט הולכת לרוח את זה. אומייגאד, איזה שימר הורס יש בפנים. יש מצב שאני צריכה לצלם את מומלצי החודש רק בשבילו. כמו שאמרתי לכם, שיטת מרים לא מגיעה בהנחת השפתון עצמו, אלא היא מגיעה בשלב שאחרי, בשלב שיוצאים מהקווים וצריך לתקן, אוף קורס. אז אני לא יודעת אם ידעתם, אבל מברשת שפתיים הומצאה לא בשביל להניח שפתון, אלא בשביל שמרים תוכל לתקן אחרי זה את כל היציאות מהקווים. אה, לא ידעתם את זה? עכשיו אתם יודעים. אני לוקחת ממש מעט קונסילר שהוא יחסית מוצק או מייקאפ מוצק, ואני פשוט הולכת לעבור מסביב לשפתיים. זה גם הולך לתת להם איזשהו צבע קצת יותר בהיר וסוג של נפח ואיזושהי הדגשה. אז אני עוברת מסביב, בודקת איפה יצאתי מהקווים, למשל
פה ומסדרת. אז עליות מהקולקציה המוגבלת של ג'ונתן אדלר וקליניק עולות 99 שקלים, הסמקים עולים 129 שקלים והשפתונים עולים 109 שקלים. מישהו פה אוהב את הספרה 9? אני חשבתי שבגלל השיתוף פעולה באמת ייחודי הזה עם ג'ונתן אדלר, שהוא מעצב מאוד מאוד מדהים, לפני שישבתי לצלם את הסרטון ישבתי לראות כמה עבודות שלו והייתי ככה, חשבתי שהקולקציה הזאת תעלה יותר, אבל 109 שקלים לשפתון, 99 לצלית ו-129 לסומק, זה מחירים שהם ממש רגילים וטובים למוצרי קליניק. ועכשיו אני רוצה לפנק אתכן במוצרי קליניק בשיתוף פעולה עם ג'ונתן אדלר בקולקציה המוגבלת. מה שאתן צריכות לעשות כדי לזכות בתיק המושלם הזה, תראו, יש בו בונבונים, אני לא מאמינה שאני צריכה לוותר עליו ולתת אותו ממש מוחשית לאחת מכן, אבל אני כל כך אוהבת אתכן שבכיף, אבל כאילו, אם אני חייבת תיק הזה גם לעצמי. זה תיק שג'ונתן אדלר גם מצב עבור קליניק, ומה שאתן צריכות לעשות כדי לזכות בתיק הזה, ובצללית, סומק ושפתון מהקולקציה במהדורה מוגבלת, זה פשוט להיות רשומות לערוץ שלי, לעקוב אחריי באינסטגרם ולעקוב אחרי קליניק באינסטגרם. אני יודעת שזו הגרלת אינסטגרם ולא לכולכן יש אינסטגרם, אבל אני מאוד מקפידה לשלב גם הגרלות שלא דורשות דברים כאלה. הגרלה הזו ספציפית היא גם הגרלת אינסטגרם, בגלל שבואו תראו איך הדבר הזה מצטלם מושלם לאינסטגרם, זו אחת הסיבות, מודה. תלחצו לתמונה שלי ותרשמו לערוץ אם נהנתם לצפות בסרטון הזה, תכתבו לי למטה בתגובות האם החכמתם, האם למדתם, האם אתם אוהבים את שיטת מרים, האם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, ותעשו לי לייק כי זה עושה לי ממש שמח בלב. אני אוהבת אתכם המון המון ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!